היי, היום אני אדבר איתכם על נושא מאוד כאוב ונפוץ, מקרה שבו אישה קיבלה במסגרת פסק דין של גירושין את הזכויות בנכס מבעלה, אבל בנכס היו עיקולים, ואז באו הנושים ואמרו, הנכס, הכספים שלנו, הזכויות שלנו קודמות לזכויות שלך, אפילו שרשמת הערת אזהרה, והאישה לא יכולה להעביר את הנכס על שמה. אז היא פונה לבית משפט ומבקשת מבית משפט להורות לנושים להסיר את העיקולים. ואז בית משפט דן בעצם מה גובר, העיקולים של הנושים כנגד הערת האזהרה שהאישה קיבלה במתנה, זה לא היה במתנה, תכף אנחנו נראה למה, על הנכס שהיא זכאית לקבל. וזו השאלה המרכזית בפסק הדין הזה. התובעת היא האישה בעצם, והנתבעים זה כל הנושים, כי האישה תבעה שהנושים יסירו את העיקולים. הנושה העיקרי המרכזי בסיפור הזה, אתם תשמעו אותי אומרת, כלי זמר. כלי זמר טענו שהם הטילו את העיקול גם לפני וגם אחרי הערת אזהרה, ולכן ההסכם הזה בטל, והיא לא יכולה להעביר את הזכויות על שמה, והם צריכים לקבל את החוב שלהם, וזכותם לא להסיר את העיקול. כך גם נושים אחרים שהטילו עיקולים, אבל הרבה אחרי רישום הערת האזהרה. כולם פה היו נגד האישה. הטענה הראשונה של הנושים הייתה, אנחנו נעבור את הטענות, ואני אנסה לענות על כל דבר. הטענה הראשונה של הנושים הייתה, מדובר פה בהסכם גירושין שהוא פיקטיבי, הוא הברחת נכסים, ההסכם היה למראית עין בלבד, ולהתחמק מתשלום חובות. הם היו מסובכים שניהם בחובות, שניהם היו בהליכי פשיטת רגל שהתחילו ונסגרו לפני ההסכם ואחרי ההסכם. ההסכם נחתם בעצם לאחר שהבעל יצא מהליך פשר, ובזמן שהאישה עדיין הייתה מצויה בקשיים כלכליים. הם טענו לחוסר תום לב שהאישה לא פעלה במשך שנים להשלמת רישום הזכויות, מה שמעיד על פיקטיביות, דבר שהוא לא נכון. האישה בעצם תוך חצי שנה בערך עשתה רישום הערת אזהרה, והיא נתקעה כי היו עיקולים, היא לא יכלה להעביר את הנכס, ומכאן בעצם הגיעה התביעה. והייתה עוד טענה של התעלמות מהעיקולים. ההסכם לא ציין את קיום העיקולים והחובות שכבר היו רשומים. ואז בית משפט נדרש להכריע קודם כל בסוגיה הזו, האם הגירושין היו אותנטיים, כלומר לא למראית עין, והוא דחה את הטענה להברחת נכסים, וקבע כי נטל ההוכחה הכבד לא הורם על ידי הנושים. הנימוקים היו, קודם כל האישה הוכיחה שהייתה מערכת יחסים קשה, היא הוכיחה יחסים קשים, אלימות פיזית ונפשית מצד הבעל שהיו הסיבה בעצם לגירושין. הבעל עזב את הבית שנתיים לפני ההסכם. היא הוכיחה הבעל לא שמר לעצמו שום טובת הנאה, כל הנאה או חזקה בדירה, הקשר נותק לחלוטין. ועוד אומר בית המשפט, נטל הראיה כי חוזה הוא למראית עין, מוטל על הטוען טענה זו. מדובר בנטל כבד מאוד, זה הציטוט מפסק דין חזן. זאת אומרת, נדרש פה נטל הוכחה גבוה מאוד. במקרה הספציפי הזה, כמובן שכל מקרה נבחן לגופו, במקרה הספציפי הזה המסקנה הייתה, הגירושין היו אמיתיים, וכך גם ההסכם שנבע מהם. ואז הנושים טענו טענה שנייה, העברת הזכויות בעצם נעשתה כעסקת מתנה. אם אין הברחת נכסים, טוענים הנושים, הרי שמדובר במתנה ללא תמורה, שנסוגה בפני עיקול מאוחר. הבסיס המשפטי לזה בעצם הוא בגלל שנכתב בהסכם שהבעל מוותר, רשום מוותר, על זכויותיו, מה שלכאורה מעיד על הענקה ללא תמורה. ואז הפסיקה בהלכת לניאדו אומרת,
זכותו של נושה מעקל גוברת על זכות של מקבל מתנה שהענקתה לא הושלמה ברישום, מכיוון שכל עוד היא לא נרשמה, הבעל שהיה מצוי בחובות ובמצב כלכלי יכל בכל רגע להגיד אני מוותר על המתנה, אני לא מוכן, אני לא מסכים, ולחזור בו מההתחייבות. ובית משפט הכריע כאן לא מדובר במתנה, אלא בהסדר כולל עם תמורות הדדיות. בית משפט קובע כי יש להסתכל על ההסכם כמכלול ולא כעסקת מתנה. הוא שם את העברת זכויות הדירה על הכף פה, ואז הוא אומר מה מול זה? האישה התחייבה לשאת במשכנתה, המשכנתה לבדה הייתה אז $50,000, זה תמורה מובהקת. הבעל ויתר גם על חובות היה חייב, נטען בפסק דין שהחמתו שילמה מחצית מהדירה וגם לקחה על זה הלוואה, זאת אומרת את החלק שהוא צריך להחזיר לחמתו, גם על זה ויתרו לו. זאת אומרת, היה פה ויתורים בשווי של תן וכך מאוזנים, והעברת הזכויות הייתה חלק מהסדר גירושין מאוזן ולא עסקת מתנה. לכן הלכת לניאדו לא רלוונטית, והוא פסק שלא מדובר כאן במתנה. אני אומרת לכם שבנוסף לוויתורים האלה, נשים רבות בלי קשר ובלי לציין את זה גם בהסכמי גירושין, מוותרות על כתובה ששווה הרבה כסף, מוותרות על מזונות אישה שזה יכול להיות שווה הרבה כסף, מוותרים על מזונות ילדים, אם הילדים גדולים, או לפעמים יש הסדרים שהם גם מתחת לרדאר, והם לא רשומים בהסכמים. ופה עורכי דין לענייני משפחה צריכים להיכנס, ובאמת לרשום בהסכמים את הוויתורים, כדי שאם וכאשר, בייחוד כשמדובר באנשים עם חובות, אם וכאשר הם יגיעו לחדלות פירעון, הנאמנים לא יגיעו, נעשה כאן ויתור ונעשתה כאן עסקת מתנה, הברחת נכסים ויבקשו את התמורה. וזה דברים שאנחנו מתעסקים כאן ונלחמים עליהם בכל מאודנו. ולכן הפסק דין הזה הוא גם חשוב, כי הוא שם פה את המאזן והראה שיש ויתורים שנעשים, ובית משפט מנתח כל מקרה לגופו, וקובעים בהתאם. ואז נכנס לכאן הטענה של זכות שביושר מול עיקול, שכולם מכירים, הלכת אהרונוב אל מול הערת הזרה. ואז אמרו, הלכת אהרונוב אומרת, התחייבות להקנות בעלות במקרקעין, יוצרת אצל הרוכש זכות שביושר. זכות זו גוברת על כל עיקול מאוחר, אפילו אם טרם נרשמה הערת הזרה, אם רק נעשה הסכם אפילו. הזכות שביושר כאן זו האישה, היא רשמה הערת הזרה, לפני כל העיקולים. ולכן העיקולים שהיו מאוחרים להערת הזרה הם בטלים. אבל העיקול שנערך לפני הוא שריר וקיים, אותו לא ניתן להסיר. והם קבעו שהעיקול המוקדם של כלי זמר בעצם הוא בתוקף ולא ניתן להסיר אותו, צריכים לטפל בו. רגע. הטענה האחרונה הייתה של הנושים, הם נחזו בקרנות המזבח, ואז הם אמרו, רגע, אם העיקול הקודם הפך את ההסכם לבטל, נכון? לפי הלכת אהרונוב, אז ההסכם בטל, ובעצם אנחנו נכנסנו לנסח טאבו נקי, ואנחנו יכולים להטיל את העיקולים שלנו, ואנחנו זכאים לקבל את מה שמגיע לנו. והם נימקו את זה בפסק דין אביתר, שקבע ששם היה מדובר בעצם בצו מניעה ולא בצו עיקול. ואז בית משפט אמר, מדובר פה בצו מניעה, לא בצו עיקול. עדיין לא נמנע מהם למכור את הנכס. הם יכולים למכור את הנכס, להעביר בעלות, למרות החוב הכספי. הם צריכים רק לטפל בחוב הכספי, להסיר אותו, יוסר העיקול, והם יוכלו לעשות העברת זכויות. זה עדיין לא אומר שהעסקה בטלה. העסקה לא בטלה, הם יכולים להמשיך את העסקה. וזהו, בפסק הדין הוא בעצם ניצחון לתובעת, בכפוף לחוב אחד, החוב הקטן של כלי זמר היא צריכה לטפל בו, ואז היא תוכל להעביר זכויות. יתר המעקלים חייבים להסיר את העיקולים, ונקבעו הוצאות לכל הנושים בסך 15,000.
אז אני מקווה שלמדתם משהו, גם אני למדתי. תודה רבה.